אנחנו בשאלה 14 בכמותי, וזה הולך ככה. כן, ההפרש בין השאלות זה קריאה מגרף, אנחנו לא עושים את זה, רק את זה. נתון, עושים את זה אבל בנפרד. נתון x חלקי 7 שווה b. x b שונים מ-0, x שווה לכך וכך אחוזים מ-b. x שווה לכך וכך אחוזים מ-b. אולי יותר נוח להסתכל אם אני אכפול את זה ב-7, את המשוואה ב-7, ויוצא ש-x שווה 7b. כלומר, x הוא פי 7 מ-b. עכשיו אני לא הולך לדבר איתכם מתמטיקה וחשבון, אני חושב שאתם צריכים להפנים את זה, שמשהו גדול ממשהו פי 7, הוא גדול ממנו ב-700%. את זה, למי שלא סגר את הנושא הזה של אחוזים, שיסגור, כי את זה צריך לראות ישר. אם משהו גדול, אם x גדול מ-b ב-1.5, בכמה אחוזים? 150. אם x גדול מ-b פי 2, כמה? 200%. בסדר? אז את זה כן צריך להכיר, אין פה יותר מדי מה להרחיב. ניפגש בשאלה הבאה.